מרגיש אדם שארצו בוגדת בו? כמו הקיש שמרוח על רצפת חדר המעצר? כמו היריקה של המסתנן בפנים שלך? כמו הכאב באמות הידיים מהזיקים שלחצו? כמו הנרקומן שמתגולל בכניסה לבית? כמו ההבטחות הריקות, הריקות והריקות? בנימין נתניהו, לפני שנה ושלושה חודשים אמרת לי אני מבטיח, ואני פחדתי כל כך להאמין לך. ואז לפני שנה בדיוק, כאן בדרום תל אביב, חייכת ואמרת, את רואה, הבטחתי וקיימתי. ולרגע, באמת לרגע, בחרתי להאמין, להאמין, לרגע. ואז חזר הפחד שליווה אותי עד אפריל, עד שהכל קרס. הפחד לקוות, הפחד להאמין, הפחד להשלות את האנשים השבורים, הפחד להתאכזב, הפחד מה יהיה אם הפחד יתממש. אבל אנחנו לוחמים למודי קרבות אנחנו. אז ספרנו ימים ופחדנו. קיווינו ופחדנו. העמדנו פני גיבורים ומאמינים ופחדנו. וראינו את הסערה נקשרת מעל ראשנו, ראינו את קמפיין השקרים של השמאל, ראינו את ההתגייסות האדירה נגד תוכנית הגירוש. ראינו את קמפיין עליות הגג והנפרג והשואה. ראינו את הכזבים נערמים זה על גבי זה, וראינו את השתיקה והגמגום של הממשלה. ראינו את כל הטעויות ואת כל המחדלים ואת התבוסה בעיניים של הפקידים והמשפטנים. ואז יצאנו למלחמה, לבד. ואז קרס הגירוש כמו מגדל קלפים, ועצרנו בגופנו את מתווה הקנייה של האום נגד נתניהו, נגד הממשלה, נגד אריה דרעי, נגד הפקידים, נגד היועמ"שים, נגד התקשורת, נגד כל השמאלנים ועל הדפנים. עצרנו אותו בגופנו, פצועים ומדממים, כי ידענו שהמתווה הזה רע לישראל, ושאסירות מאפריקה כבר בדרך, ושאסור לעולם לוותר.